מה יהיה עם יואב גינאי ואורחם? מוסף התרבות, הבידור והפנאי של רשת ב'. טוב, בוקר טוב לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו עם השעה השנייה של מה יהיה כאן ברשת ב', ואיתי כבר באולפן רמי סמו. בוקר טוב לך רמי. בוקר טוב יואב. אז בוא נתחיל עם בעצם שיר הנושא, עליו נדבר תכף. בהחלט. הנה זה בא. מול ירדן בים המלח, שם אני מרגיש כמו מלך, ושם אחר כלה, היי קרמלה, היי קרמלה, ושם אחר כלה, היי קרמלה, היי קרמלה. אז אנחנו מדברים הפעם, רמי סמו, על אחת מהלהקות הצבאיות בתקופת הפריחה הגדולה של אחרי מלחמת ששת הימים. נכון, לאחר המלחמה, מלחמת הבזק, צהל ומפקדיו הפכו מושא להערצה, והלהקות הצבאיות ששימשו בין היתר כמכשיר תעמולה הפכו לגופי הבידור המקצועיים ביותר שהתחרו בכבוד עם השוק האזרחי וגם אחת בשנייה. לאור ההצלחה הגדולה של להקת הנחל בשנים 63-68 תחת שרבית הבימוי של דני ליטאי והניצוח של יאיר רוזנבלום, הוזמנו השניים לעבוד עם להקת פיקוד המרכז, אימה הם העלו ב-69, כחודשיים לאחר ההכרזה הרשמית של מלחמת ההתשה, את תוכניתה ה-17, רד אלינו לבקעה. מלחמת ההתשה שנמשכה בעקבות מלחמת ששת הימים, כשלוש שנים, העניקה לבקעה את השם ארץ המרדפים, שגם הונצחה באחד משירי התוכנית. זה גם הלוקיישן שבו צולמה הלהקה לעטיפת התקליט. נבחרת כישרונות יואב יוצאת מן הכלל, עמדה בהצלחה ברף הגבוה שהציבו גנדי אלוף הפיקוד, דני ליטאי ויאיר רוזנבלום, בהם ניצה שאול, אפרת לוי, שם טוב לוי, שלמה בר אבא, דורון סלומון, דני וסלי, גל האישה, יום וניצן, וגם רחל דר, אימם של טל ועידו מוסרי. יש לציין ששנה קודם לכן הוצגה התוכנית איפה המרכז, אף היא תחת שרבית הבימוי של הצמד ליטאי רוזנבלום, עם הלהיטים גבעת התחמושת, איזה ערב יפה, קום לחל ננווה, בהשתתפות קובי רכט, נירה גל, איריס יוטבת, דודו זכאי וחיילים נוספים, אך בעיות משמעת הובילו לפירוק הלהקה, ואת גנדי להחזיק קצר את המחזור הבא שהוקם ולהפוך את הלהקה להרכב הבימתי הטוב ביותר בין גופי הבידור של צהל ושל השוק האזרחי דאז. מה שאנחנו נשמע זה שיר מתוך הפרודיה, תוכנית של להקה צבאית מראשית שנות ה-60, חולקה לשני חלקים. החלק השני שימש בדרך כלל לפרודיות, שזה היה אגב מתכונת קבועה של הלהקות הצבאיות. בהחלט. קודם כל שירי צבא ומדינה. מה שצריך לשיר, כן. ואחר כך השירים מתפרעים עם תוכנית בידור. לגמרי. והפעם זה היה מועדון הסרט הטוב. ממש, זו פרודיה שהתבססה על דמויות מהקולנוע וסרטים, ביניהם צ'רלי צ'פלין, איקי מאוס, וגם סיסי. וגם ולנטינו. וגם הסרטים של דסיקה. בהחלט. ושם באמת נאו-ריאליזם. נכון, השחקנים והשחקני הלהקה זכו לחשיפה שעזרה להם לבסס את הקריירה האזרחית. הגיעו למופעים המרגנים שראו את הכוכבים הצעירים וככה וכתפו אותם. בוודאי. אז אתה יודע מה? שים אוזניות ונדבר עכשיו עם שתיים מהבנות שהיו בלהקה, ואנחנו מדברים גליה אישי ורחלי דר, הלואי רחלי מוסרי. שלום, בוקר טוב לכם. שלום יואב, בוקר טוב. בוקר אור. שלום רחלי, כמה זמן לא ראיתי אותך. גליה, עידן ועידן. אותו קול, אותה צרידות, כיף גדול. אז באמת, בואו קודם כל ננסה להבין מה היה מעמדכם. הרי באמת, מלכת הלהקות הייתה להקת הנחל, נכון? והלהקות האחרות, למשל להקת פיקוד המרכז, שנוהלה על ידי גנדי, בעצם התחרתה על הבכורה. נכון, והגיע מישקוד בפרס כינור דוד, אם זכור לך. לא זכור לי, אבל לכם זכור, זה הכי חשוב. כן. אני לא יודעת, אני חושבת שאנחנו אנשים בלהקה, החבר'ה, לא הרגשנו את התחרות. עשינו
את העבודה שלנו נשמע. יצא לנו לפגוש את להקת הנחל לא פעם. בבית החייל. נכון. והיא לפחות לא זוכרת שום תחרות להפך. יפה. אני זוכרת אחווה. אני לא יודעת, אולי גלי אסגיד בסדר, אבל זה מה שזכרו לי. לא, לא, אני מסכימה איתך. אני לא הייתה שום תחרות עם להקת הנחל, למרות שאנחנו ידענו שזאת כביכול הלהקה, אבל המאסטרו גנדי אמר אתם תהיו יותר טובים, ובסופו של דבר זאת הייתה הצלחה מאוד גדולה. עם רד אלינו לבקעה עשינו לדעתי למעלה מ-300 הופעות, לא רק בבית החייל, הופעות מפוצצות לדני קיי, אם את זוכרת, חיים חופול ופרס, אני זוכרת של רעדו לי הברכיים שדגיע לשמוע אותנו. מה, מה? רעדו לי הברכיים. רעדו לי הברכיים שדני קיי דגיע לשמוע אותנו. דני קיי עלה לילינו אחרי הסגה, אנחנו באמת, אני לא יכולה לשכוח דבר כזה. כן, אז... ענק. ניסבו את בית החייל. על כל פנים, רחל, אני חושבת שמה שגרם להצלחה הזאת, הגדולה, של להקת פיקוד המרכז רד אלינו לבקעה, זה קודם כל האנשים שנבחרו. כבר אז בצעירותי ראיתי שאחד אחד זה אישיות. לא יודעת איך הייתי כזאת פסקה לב, וכבר הבנתי שהאנשים, החבר'ה האלה שנמצאים בלהקה, זה תותחים לא רק בכישרון, אלא גם היו אישיות. ו... ובואו תראו, עומרי ניצן, ושם טוב לוי, ו... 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 ניצה שאול, ופרק לוי. היה גם דני המיעוט שבימים אלה בארץ, שהוא כתב לי אילנית, רק הירח זורח, כל זה אתה יודע, יואב. כן, כן, בוודאי. אני רוצה לשאול אותך, רחלי... עכשיו הוא שלח לי פתאום הודעה שהוא שם אחרי... כן. 200 שנה הוא בארץ, דני המיעוט. כן, רחלי, רק שנייה, אני רוצה לשאול את רחלי, באיזשהו שלב את קצת זזת הצידה, נכון? לא המשכת בקריירה. זזתי הצידה, נכון. אני הייתי, תקופת הלהקה הצבאית הייתה בתקופה מאוד מאושרת בחיי, אחת המאושרות בחיי. כן. אבל כשסיימתי את השירות הצבאי, אני יודעת שהיה לי את הכישרון, אבל בוא נגיד שלא היה לי את הדרייב להמשיך. אז מה, לאן פנית? לא היה לי את הדרייב להמשיך. כן, מה עשית אחרי הצבא, ומה בעצם, ספרי לנו מה עשית? אני חזרה, ילדה טובה ירושלים, מהבית, משפחת שדרובינסקי, את השם דר קיבלתי רק בלהקה, הלכתי ללמוד פילוסופיה עברית, ופילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. כן. התחתנתי עם יצחק מוסר, דס מזוג אוויר, בית בורגני, רגיל לחלוטין. אהה. ואז נלדו לי טל ועידו. ואז נולדו לך שני ילדים, אה? טל ועידו מוסרת. נולדו לי טל ועידו. לא הייתה לי שום כוונה שהם ימשיכו במקצוע, אבל דם סמיך יותר ממים. כן, זה נכון. תגידי, את עוד שרה ככה, בין לבין, לפעמים ככה ב... תשמע, אני... את שלי, אחות של טל ועידו, שעשה תואר שני בעבודה סוציאלית קלינית בכלל, כשאני מגיעה לסכים הנכת, היא נכנסת לחדר, ועם תנועת, היא אומרת לי בשקט כל פעם, תרגיעי, תרגיעי. כלומר, היא טוענת שאני סבתא חוג, היא טוענת שאני סבתא חוג, ונראה שאת הכישרון הדרמטי שלי, אני... עברתי מבלי מיסים לילדים. טוב, אנחנו נסתפק בזה, כי הזמן שלנו מאוד מאוד קצר, אז אולי נסיים עם סיסי. רמי, משהו על הדבר הזה, בעצם לסרטים האוסטרים האלה. סרטים האוסטרים, סיסי, הצלחה בלתי רגילה בסוף שנות ה-50, בכיכובה של רומי שניידר, סיפור אהבתם של הנסיך פרנץ יוזף וסיסי מבווריה. אז רחלי מוסרי, גליה ישי, אני מאוד מודה לכם. תודה רבה. בהצלחה. הנה, נזכרנו בלהקת הפיקוד ההיא, להקת פיקוד המרכז, בתוכניתה ה-17. רמי סמו, פינת הנוסטלגיה, תודה רבה לך. תודה רבה. להתראות. מי הזה בחורשה עובר, לא נחפש, לא ממהר, עם מונוקל ומוסטש. כמובן, הרי זה הר. הר פרופסור.
bist so Dr. Wolfgang General von Kaiser Ratten. Oh! Heim at Buchana Liuta Istoschel Herr Professor Dr. Wolfgang General von Kaisergracht. Oh, ja, ja, Kiri. Oh. Ich bin Buchana lechach bechefetz lewa. Oh! כשהבן הולך ללמוד, הוא זוכר